טוב, שלום. עכשיו אנחנו נלמד על עקרון ההחזרה בעזרת ארבעת הגלים. תתקרב. אנחנו משתמשים שוב בראש הישר ונתחיל את הניסוי עם הדבר הזה בצורה כזאת. נעבור לקופסה היפה שלנו, נשים את זה על המצב התחתון של סינקרו משהו. תלך לשם למסך. כמו שאתם רואים על המסך, אתם לא רואים, אז נגביר ונשנה את ההרץ עד שנראה בעצם תמונה ברורה. נשחק עם הפנס ועם הקופסונת עד שניצור תמונה ברורה. אוקיי. בעצם בתמונה, כמו שאתם רואים, אני עכשיו לרגע בשביל ההדגמה, אני מוריד את הכתום, ומה שאנחנו יכולים לראות זה בעצם הקווים הישרים שיוצר הראש שלנו, את הגלים, ובעצם בצורה שלהם שהם ככה עומדים. ועכשיו כשאני מוסיף את הפלסטיק, תראו מה קורה, אני מוסיף אותו ככה, תראה את הלמעלה רגע, בצורה כזו, שהוא יוצר מעין זווית. טוב, כמו שאתם רואים, באמת נוצרת לנו כאן מעין תמונה. אנחנו ניקח דף, ונורא פשוט מה שנעשה, זה נצייר כאן את הקו של המחסום שלנו, נצייר כאן את הקווים האנחים כמו שאנחנו רואים אותם שבאים, ונצייר גם את הקווים המוחזרים, ככה שאנחנו רואים. ובעצם תופעת ההחזרה היא שהזווית שיש לנו כאן שווה לזווית שיש לנו כאן, ועל זה אנחנו נלמד ונראה ונוכיח. בחלק השני של הניסוי ושל התופעה אנחנו בעצם נראה שכשאנחנו לוקחים את הפלסטיק ומשכיבים אותו ככה שכל כולו בתוך המים, נוכל לראות את תופעת השבירה בצורה הרבה יותר מעניינת. בעצם ממה שאפשר ללמוד באופטיקה מחוק סנל, דרך תווכים שונים, האור נשבר בצורה שונה. אותו דבר קורה גם במים, ואת זה אפשר לראות דרך זה בעצם. נגביר טיפה את ההרץ ואת האמפליטוד, ובעצם מה שאנחנו יכולים לראות זה הקווים הישרים, זה הגלים, וכשהם עוברים, תרים לי לכאן למעלה, וכשהם עוברים דרך התווך השונה הזה כאן, שבעצם כששמנו את הפלסטיק, נוצר כאן מים רדודים וכאן מים עמוקים. תחזור לכאן. ומה שבעצם קורה ואנחנו יכולים לראות, זה שכאן המים ישרים, וכשהם מגיעים למים הרדודים, הגל בעצם נשבר, ונוצרת מעין סטייה כזאת שהגל הוא ממש בזווית, בשיפור, רואים את זה מאוד יפה, בהשוואה בין הצד הזה שכאן הכל ישר, וכאן זה באמת ממש עקום. ואת זה אנחנו גם נראה ונסביר בהמשך בדף.